עופרה חזה, זה קצת אכזרי לקרוא אותך מן התזמורת, אבל זה מאוד מסקרן לדבר איתך. תראי מה שהכנו לך. ממש מפעל מאושר. צעיר, מצליח, תראי מה שיש פה. אז תקליט חדש וספר חדש, זה בהחלט לגיטימי, זה מתקבל על הדעת. ויש פה עופרה חזה ב-250 חלקים. פאזל עופרה חזה. יש כאן אלבום תמונות. תראי מה שאני, עם מדליות, משקפי שמש, קרית. זה כלום, יומן תלמיד. תגידי, זה נעים או מביך? א', אני שמחה שיש את הדברים האלה, מכיוון שיהיה לי מה להראות לילדים, לנכדים שלי. אבל לומר שזה מביך, זה לא כל כך נכון. מכיוון שאם יש תעשייה כזאת, סימן שיש דרישה לזה, אני שמחה, מסתדרת עם זה מצוין. זה חלק קטן מן הקריירה. עד היום הקלטת 17 תקליטים ערכי נגן. כן. אם ספרתי טוב, השירים שהקלטת מחוץ להם, ברדיו, בטלוויזיה, את הקלטת 300 שירים, זה יכול להיות? כן. עם אלה שלא נכנסו לתקליטים גם. בתקליט ימים נשברים, בתקליט החדש, את כתבת 9 שירים, מילים ולחן. איך זה קרה? איך זה מתחיל? מתי מתחילים לכתוב? אז ככה, להלחין תמיד הלחנתי, והשארתי בסודי סודות, בשקט, בבית, לא הראיתי לאף אחד. אבל לכתוב, אף פעם לא כתבתי. אבל כתבתי בעיתון יומי, בעיתון ספורט, ובעיתונים זה יותר תגובות על מה שקורה מסביב. כשהתחלתי לעבוד על תקליט חדש, היו לי 2 שירים, שאחד מהם המילים והמנגינה באו לי ביחד, וזה בוא ונגן אותי. והשמעתי אותם לבצלאל אלוני, והוא מאוד התלהב, מאוד התרשם, והוא עודד אותי להמשיך ולכתוב. וכך כתבת 9 שירים? כן, אבל כשהתחלתי לעבוד על התקליט עם יזהר אשדוד, שהוא המעבד של התקליט, ואגב שותף בלחן אחד בתקליט, הוא בעצמו לא ידע שבעצם אני הולכת לעשות את כל התקליט. למען האמת, גם אני לא ידעתי. והיו אפילו גישושים אצל כותבים אחרים, מחברים אחרים. עופרה, את אוהבת ששואלים אותך על שכונת התקווה, על ההורים, למה את לא מתחתנת? את יודעת מה? אז אני אתחתן עוד כמה חודשים. מה, באמת? כן, ואז ישאלו, נו, לא, מתי תלדי? לא, עכשיו זה היה אמרת, או שזאת הודעה רשמית? לא מתחייבת. לאחר שנתחתן, אז ישאלו, נו, מתי תלדי? ואני לא יודעת, אולי בן, אולי בת, נגיד שזה בן. אחר כך יאמרו, מה עם בת? צריכה לפחות משני המינים. ואז תהיה לי בת, ויגידו לי, רגע, את הבטחת לנו תמיד בכתבות שאת אוהבת מאוד ילדים, ואת לפחות תעשי 4 ילדים. ואז יהיו לי 4 ילדים, ואז השאלה הבאה תהיה, איך את יכולה להסתדר עם 4 ילדים בבית, לצאת להופעות, לעזוב אותם, לנסוע לחוץ לארץ? את יודעת מה? תמיד יהיו שאלות, אין סוף לשאלות. אז אני לא אשאל אותך, אני אבקש ממך משהו. בבקשה. מה שאני רוצה לבקש זה לשמוע אותך שרה נטו. זאת אומרת, בלי קוסמטיקה, בלי תזמורת, אני מתכוונת לטיפול קוסמטי של טכנאי, לשמוע את הקול שלך כמו שהוא. זאת גם דרישה של הקהל, נכון? מה עכשיו? כן. אני גם מזמינה שיר מהחדשים מאלה שכתבת, פגישה ב6. טוב, בבקשה. את חכי לי, חכי, עוד אחזור מאבק ודרכים, עוד אחזור מעשן ומחול. הוא היה לי אהוב וידיד בימים רחוקים וטרופים, בימי מלחמה ונדודים. הוא היה לי אורות רחוקים. את חכי לי, חכי עוד אחזור וכו'.